נותן לבכירים בעלי תלוש שכר לעובדי מדינה ולבעלי עסקים הלוואה בשעה. חייגו עכשיו. קרדיט יוניון, הלוואה בתוך שעה בלי ערבים. הלוואה בשעה. כוכבית 3929. קרדיט יוניון, שלום, מדברת הילה. שלום. הלו, שלום. אני פה, אני ראיתי מודעה שלכם בעיתון. אני לא מבין, מה זאת אומרת בלי ערבים? עם מי אני מדברת? קוראים לי אחמד. אוקיי, ואיך הגעת אלינו? דרך רדיו או דרך עיתון? דרך העיתון. דקה, אני לא מבין פה משהו. מה זה ללא ערבים? שאלות, במידה וזה רלוונטי אני אסביר לך את הכל, בסדר? איזה עיתון הגעת אלינו? אני לא מבין, מה זה הגזענות הזו פה? רשום לי פה ללא ערבים. אני ערבי, מה, אני לא יכול לקחת הלוואה עכשיו? לא ערבים, ללא ערבים. נו, ערבים. לא ללא ערבים, ללא ערבים. נו, אני אומר, ערבים. לא, זה ללא ערבים. הלו? כן. זה לא רשום ללא ערבים, רשום ללא ערבים. אתה יודע מה זה ערב? זה שאתה לוקח הלוואה ומישהו חותם לך ערבות, זה נקרא ערב. אני ערבי, מה זאת אומרת? הלו? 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 כן. שלום, כן. רשום ללא ערבים, ערב, שאתה לוקח... נו, אני ערבי, ערבים, מה, אני לא מבין מה הבעיה. ערבי, ערב. הלו? רגע. הלו? שלום, אחמד? כן. כן, מדברת גם ממוקד המרכז לאימון. אני מתקשר, אני אומר ערבים, מעבירים אותי עליך, אני לא מבין, מה הבעיה? אדוני, כן, תקשיב. מה שכתוב לך, אנחנו כן נותנים הלוואות. אנחנו לא מפרידים, כולנו בני אדם, אנחנו לא מפרידים בין עדות. אבל רשום פה ללא ערבים. זה לא, אוקיי, תקשיב. זה לא ללא ערבים, זה ללא ערבים. ערב זה כאשר אתה רוצה לקחת הלוואה מחברת אשראי, מבנק, אוקיי? אוקיי. או מגמח כלשהו להלוואות, מבקשים ממך ערב, לא ערבי, מבקשים ממך ערב. ערב זאת אומרת, אדם, זה יכול להיות אביך, אמך, אחותך או אחיך, או חבר שלך. אבל גם הם ערבים. תקשיב, אדם שקרוב לך, שמוכן לחתום ערב, אוקיי? שבמידה ואתה לא מחזיר את ההלוואה, הוא מחזיר את ההלוואה במקומך והוא לוקח את האחריות. אוקיי? אוקיי, הבנתי. ואני חשבתי שיש פה גזענות וזה לא בסדר. אני בוגר אוניברסיטה. לא, חס וחלילה, אין שום גזענות, זה לא משנה. זה לא משנה בדת של הבן אדם, זה ממש לא משנה, כולנו בני אדם. אוקיי, ואם הערבי שלי יהיה יהודי, זה עדיף? זה לא משנה, אבל אתה יכול להביא ערב שהוא נוצרי, ערב שהוא ערבי, ערב שהוא יהודי, זה ממש לא משנה. אין עדיפות ליהודים על הערבים? בני אדם. זה לא משנה. לא משנה, בוודאי, זה ערב, זה לא ערבי, זה לא נוצרי, זה לא יהודי. אנחנו דורשים ערב, כמו שבקשו ממך בבנק, כמו שבקשו ממך בגמח להלוואות. אוקיי, בסדר, הבנתי.